אוקיי, יש לנו רוטינה שהיא שילוב של מודרני ואפריקאי, שהיא עם טיפה לג'אז. זאת רוטינה שצריך ללמוד את ההדרכה טוב, מכיוון שבסינגל זה עוד אפשר, אבל היא קל לבנות, אבל לא קל, אבל הן עוקבות. ברגע שזה נהיה דאבל זה קצת יותר קשה, ולכן ההדרכה, המלל חייב להיות מאוד מאוד מדויק, זה עניין של אימון. הרוטינה הזאת עובדת המון על רצפת הגן, מכיוון שהתנועות הן הרבה תנועות של אפריקאיות שבאות מהגן. לבנות לפעמים קצת לא נעים, הן מרגישות שזה קצת נועז מדי, והן פחות עושות הגן. חשוב כמדריכות להסביר את החשיבות של עבודת הרצועות שמחזיקות גם את הרחם, גם את שלפוחית השתן, כדי למנוע צניחות. העבודה הזאת היא עבודה הכרחית. כמו כן יש לנו עבודה גם על צידי הבטן, ואתם תרגישו את זה חזק. אנחנו מתחילות ממנח אפריקאי, שזה פרלל. אני מזכירה לכם, הטוסיק בא קצת אחורה, הגב קצת קדימה, ואנחנו עובדות עם תנועת הגן, הקדימה והאחורה. אחת הטעויות שהבנות, הרקדניות, נוטות זה להתיישר. ואז מה שקורה, הן סוגרות את הטווח של האיסוליישן של הפלווס, של האגן, ויוצא להם משהו כזה, שהוא הרבה יותר קטן. חשוב שהם ייקחו קצת את הטוסיק אחורה, והם יעבדו עם טווח מלא, בפליה, כדי שהם יוכלו באמת למקסם את העבודה, וכמובן גם לשמור על גב תחתון. התנועה מתחילה משנייה פרלל, אנחנו יוצאות לקונטרקשן. אני מזכירה לכם שהקונטרקשן בא מהגב ולא מהשכמות. זאת אומרת, אנחנו לא נופלות עם השכמות קדימה וגם לא עם הידיים, אלא באות מהגב קדימה. ואז יש לנו contraction. הידיים נפתחות ל-90 מעלות. רגל ימין מחליקה החוצה, זה סוג של רביעית, אבל על הצד. רגל שמאל, שהיא רגל ציר בפליה. יד ימין 90 מעלות, יד שמאל 90 מעלות, זאת אומרת, הן 90 מעלות זו לזו. זאת ישרה וזאת ישרה. יד שמאל יורדת לכיוון יד ימין, בעוד יד ימין לא זזה. מפה אנחנו מסובבות את הרגל לפרלל, חוזרות לפה, ואגן. אותו דבר לצד השני. contraction, ידיים 90 מעלות, יד ימין יורדת, חוזרות למרכז, רגל שמאל מסתובבת לפרלל, ואגן. כל עוד אנחנו עושות את זה לאט, קל לבנות לעקוב. באיזשהו שלב, אתם תראו גם בסרט וגם באקסל, אנחנו נכנסות לדאבל טיים, ואז ההדרכה חייבת להיות מאוד מאוד מדויקת. contraction 90, יד שמאל, אגן. contraction 90 מעלות, יד ימין, אגן. contraction יד שמאל יורדת, אגן. contraction יד ימין יורדת, אגן. יופי. ואז יש לנו בפזמון אטיטיוד של הרגל. הרגל עולה לאטיטיוד. אני מזכירה לכם באטיטיוד, יש לנו פוינטים כמובן, חלילה לא בפלקס, והברך עולה הצידה. האגן לא פונה יחד עם הרגל, אלא אנחנו נשארות עם האגן והפנים והחזה, המבט אל הבנות. הידיים נפתחות, וכשנרד לאפריקאי הן יורדות הצידה. וכך נראית התנועה. אגן, אגן, אגן. צד שני, אגן, אגן, אגן. צד ראשון, אגן, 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 וכולי. יש לנו ימין, שמאל, ימין, ואז יש לנו ידי ג'אז. יד ימין עולה, אני מזכירה לכם ידיים שתראו פתוחות וחזקות. ימין, שמאל, אגן, אגן, אגן. לצד השני יהיה לנו שמאל, ימין, אגן, אגן, אגן. זהירות לא לעלות כתפיים כשאנחנו מעלות את היד. אז יהיה אטיטיוד, אגן, שמאל, אטיטיוד, אגן, ימין, אטיטיוד,
אגן, יד, ימין, שמאל, אגן, אגן. אתם תראו את זה בסרט המלא. יש לנו קטע קטן שהוא קטע מעבר, שהוא ככה ג'אזי, ג'אזי סטייל, ואנחנו בעצם עומדות 45 מעלות. יש לנו פליק עם היד, אני מדגימה לכם, זה אותו יד של ג'ייב. יש לנו פליק עם היד, שורש כף היד נשברת בפליק, פליק עם היד, רגל שמאל אטיטיוד, סנטר אל הכתף, יורדות, אגן, אגן, אגן. צד שני, פליק עם היד, אטיטיוד, כמובן שהטוסיק עובד חזק מאוד, הגלוטיוס, אגן, אגן, אגן. גם פה, אנחנו צריכות גב טיפה קדימה, אחרת אנחנו סוגרות את התנועה. אז, פליק, אטיטיוד, אגן, אגן, שמאל, פליק, אטיטיוד, אגן, צד שני. אלה התנועות, תעקבו אחרי הסרט, תעקבו אחרי האקסל, מה בא אחרי מה, לימדו את המלל טוב, רוטינה חזקה, עבודה עמוקה, הרבה רצפת אגן, הרבה בטן, לאכול זה.